רגע של מוסר. קורח, השם המפורסם. קורח עשיר גדול היה, ענק היה. חלק על משה רבנו, נבלע באדמה. משה אמרנו כלום. חזר לו אפילו סיכה שהייתה שלו באיזה אוהל, הכל בדם. לא שמענו כלום, שלא יש לי זכר ממנו שחר יהנה, ויהיה לו על חשבונו שחר גם כן. חזל אומרים, קורח לקח מקח רע לעצמו. מקח רע. מה זה מקח רע? אם זה מקח, למה זה רע? מה תפון כאן במקח רע הזה? המילה עשיר. כסף, עשיר. במילה עשיר יש בו אותיות עין שינוד רש. אמצע זה שינוד שי. עשיר, שינוד, שעולמות. בכסף, יכול להגיע לכל. תן צדקה, בכסף. תחזיק תורה, תעשה מצוות. שי זה יש, יש שכר. במילה עשיר אותיות שי באמצע. שי עולמות, תגיע לכל. אבל בכסף, אתה מתגאה, זה עושה לך בעיות. גם בעשיר אותיות עין ורש, זה רע. או רע או שי עולמות, תחליט בכסף הזה. כוח לקח מקח רע לעצמו, רע את האות עין ורש מהמילה עשיר. הכל לידך נמצא, הכל לפניך. לא, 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 אני בוחר לא בחלק החיובי, חג השריף. רבותיי, זה לקח רע, לכן נשאר לנו כלום בעד. אדם שחזר דבר, יש לך כסף שנתן לך? תסתכל, תסתכל טוב. כתוב פסוק, עושר שמור לבעליו, לרעתו. לרעתו, אם שמור לבעליו, רק לבעליו. נותן לאחרים, יכול להגיע מכסף, להגיע לגדלות, להגיע לכל, להגיע למצב, סוף משפט תיפדה, ושביה וצדקה.